אנחנו בקופרטינו, קליפורניה, וממש פה מאחוריי אפל פארק, ולפני ממש זמן קצר אפל הכריזה על סדרת האייפון החדשה. מצד אחד יש לנו את האייפון 14 ואת האייפון 14 פלוס, מצד שני האייפון 14 פרו והאייפון 14 פרו מקס, ואני חושב שהשנה אפל עשתה עבודה די מעניינת כדי ליצור הבדלים בין שתי המשפחות האלה. תראו, אפל השיקה לא מעט פיצ'רים חדשים באייפון 14 פרו, חלקם מעניינים יותר, חלקם מעניינים פחות, אבל אני חייב להודות שאני התעניינתי בשניים במיוחד, כי אני חושב שהם באמת יכולים לשנות את האופן שבו אנחנו משתמשים באייפונים שלנו. אז קודם כל, אפל סוף סוף נפטרה מהנוטש שמלווה אותנו עוד מימי האייפון 10, והחליפה אותה במה שהיא מכנה עכשיו Dynamic Island. אפל, תהי בריאה עם השמות שלך, באמת. אז אפל בעצם לקחה את מצלמת הסלפי ואת מערך Face ID, ובמקום מגרעת מאוד מאוד גדולה, היא הפכה אותה למגרעת הרבה יותר מצומצמת, בצורה גלילית, מאוד דקיקה, ולמען האמת היא נראית די טוב כשרואים אותה פנים מול פנים. אבל מה שעוד יותר מעניין, זה שאפל לקחה פה את הגישה של זה לא בג, זה פיצ'ר, במלוא מובן המילה, כי עכשיו המגרעת הזאת, היא הופכת להיות פיצ'ר במכשיר. אם למשל אתם נמצאים בנגן המוזיקה ואתם יוצאים ממנו, הוא פשוט קופץ אל תוך המגרעת שיודעת להתרחב ולהתכווץ על פי מה שבעצם קורה, ואם תלחצו לחיצה ארוכה עליה, אתם תוכלו לקבל מעין ווידג'ט של נגן המוזיקה הזה, לעצור את השירים, להעביר טרקים, בעצם הופך להיות סוג של קיצור דרך חכם. ואם תצאו אפילו מעוד אפליקציה, יכול להיות שגם היא תקפוץ לתוך המגרעת הזאת, ובעצם ככה יש לכם דרך חדשה לעשות מולטיטאסקינג במכשיר, שזה כבר מאוד מאוד מעניין. אפל פשוט לקחה את אחד הדברים שנחשבים לחסרונות הכי גדולים של האייפון, המגרעת, והפכה אותה ליתרון. והפיצ'ר השני שאני רוצה לדבר עליו הוא Always on Display. עד היום, אם הייתם רוצים לבדוק אם קיבלתם איזו התראה חדשה, או אפילו לבדוק את השעה, הייתם צריכים להדליק את המכשיר ואת התצוגה כולה. אבל עכשיו האייפון 14 פרו בעצם יציג לכם את מסך הנעילה בצורה מוקהת, ככה שאתם יכולים לראות את השעה, התראות אחרונות, ווידג'טים, ופשוט לא תצטרכו להדליק את המכשיר סתם כדי לבדוק את הדברים האלה. אני יודע מה אתם הולכים להגיד. זה קיים באנדרואיד כבר שנים. אתם לא טועים. אפל עשתה פה מהלך אפלי קלאסי. אפל בעצם חיכתה כאן על הגדר עד שתהיה לה את הטכנולוגיה המתאימה ל-Always on Display. במקרה הזה, אנחנו מדברים על מסכי OLED שגם יודעים להגיע להרץ בודד כדי לא לפגוע בחיי הסוללה כשאתם משתמשים בפיצ'ר הזה. ובאפל כמו באפל, גם כשהם עושים משהו באיחור של כל כך הרבה שנים, הם פשוט עושים את זה הרבה יותר טוב מכל גרסת אנדרואיד אחרת שראיתי ל-Always on Display. זה כבר לא סתם עוד שעון ואייקון של וואטסאפ, זה ממש כל מסך הנעילה שלכם, אבל בצורה כהה. זה גם נראה מעולה וזה גם נראה הרבה יותר שימושי. וזה למען האמת גורם לכל Always on Display אחר שראיתי באנדרואיד להיראות כמעט עתיק ומיושן. אז סחתן אפל. עכשיו, לשני הפיצ'רים האלה יש את הפוטנציאל באמת לשנות את האופן שבו אנחנו משתמשים באייפון שלנו. גם להדליק אותו פחות, גם פחות לעבור בין אפליקציות במנגנון המולטיטאסק או לפתוח כל הזמן את וילון ההתראות. אלה פשוט פיצ'רים חכמים חדשים שבאמת יכולים לשנות את חוויית השימוש. אפל כמובן לא השיק היום רק מכשירי אייפון 14 פרו, יש לנו גם את האייפון 14 והאייפון 14 פלוס הגדול שיורש את מקומו של האייפון מיני שלצערנו לא ממשיך איתנו הלאה. אבל בניגוד למכשירי הפרו, מכשירי האייפון 14 קיבלו עדכון הרבה יותר צנוע. הם קיבלו מסך משופר ומערך צילום משופר עם כמה פיצ'רים מגניבים וגם פיצ'רים די מעניינים של בטיחות, כמו זיהוי תאונות דרכים וגם תקשורת לוויינית, שזה הכל טוב ויפה, אבל אפילו בתוך המכשיר לא מחכה לכם המעבד החדש של אפל, ה-A16, אלא ה-A15 ביוניק. זה היה בעצם המעבד של מכשירי הפרו של שנה שעברה. אז כשחושבים על זה, אפל הצליחה ליצור פה בידול מעניין בין שתי המשפחות. מי שרוצה חוויה חדשה, עדכנית יותר, מעניינת יותר, יצטרך לקנות את האייפון 14 פרו, שבזכות הדיינמיק איילנד ובזכות ה-Always on Display באמת יכול לשנות את האופן שבו אתם משתמשים באייפון שלכם, ולהביא אותו למקום קצת יותר מודרני שכולנו רצינו שהאייפון יגיע אליו. אבל מי שיקנה את האייפון 14 והאייפון 14 פלוס, כנראה יקבל את אותו. אותה חוויה גם מבפנים וגם מבחוץ.
עכשיו תראו, בתוך הטירוף הזה שנקרא מתחם ההנדזון של אפל מיד אחרי האירוע, לא יכולתי להתרשם מכל הפיצ'רים שיש לאייפון 14 פרו להציע, כמו למשל מערך הצילום המשופר, התקשורת הלוויינית שמאפשרת לכם ליצור קשר עם כוחות הצלה במקרה חירום, ועוד כל מיני פיצ'רים קטנים. אבל יש one more thing שאני חושב ששווה לשים אליו לב, גם אם הוא לא משפיע עלינו ממש עכשיו. בארצות הברית כל דגמי האייפון 14 יגיעו בלי מגירת סים, אלא יתמכו רק באי-סים. אז נכון, כרגע זה רק בארצות הברית, אין לישראלים משהו לדאוג לגביו, אתם תוכלו להמשיך להשתמש באייפון 14 עם מגירת סים קלאסית, עם הסים שיש לכם בבית, אל תדאגו. אבל הסיבה שהמהלך הזה כל כך מעניין, כי הוא סוג של יריית הזרה מצד אפל לכל ספקיות הסלולר בכל העולם. אפל בעצם אומרת פה לכל הספקיות, אנחנו מתקדמים הלאה, אתם יכולים לבוא איתנו, או שאתם יכולים להגיד ללקוחות שלכם שהם פשוט לא יכולים להשתמש באייפונים החדשים אצלכם. ותחשבו על זה, בישראל אין אפילו ספקית סלולר אחת שתומכת כיום באיסים. ואם יש חברה שיכולה לנער ספקיות סלולר עצלניות שלא אוהבות לתמוך בטכנולוגיות חדשות שמאוד עוזרות לצרכן, זו אפל. אז בואו נגיד את זה ככה, אני ממש לא אופתע אם בשבועות ובחודשים הקרובים אנחנו נשמע מיותר ויותר ספקיות סלולר, גם ישראליות, שהן מתכוונות להתחיל לתמוך סוף סוף באיסים. זאת הייתה כמובן רק הצצה ראשונית והתנסות ראשונה שלנו עם האייפון 14 פרו באפל פארק, ויש עוד המון המון דברים שאני ממש מחכה לבדוק במכשירים האלה, ובעיקר לראות איך כל הפיצ'רים הקטנים והגדולים האלה משתלבים באמת בשימוש בחיי היום יום. והאם הם פוגעים בחיי הסוללה? גם את זה יהיה מעניין לבדוק. אבל בשביל זה תצטרכו לחכות לסקירה המלאה שלנו, שתעלה כמובן בהמשך לגיק טיים.